ראשון. 10:34, כל דיבורים, אנחנו ממשיכים. ניצב בדימוס עמיחי שי, בוקר טוב לך. בוקר אור. שלום וברכה. שלום וברכה גם לך. היועץ לתפקידים מיוחדים במשרד מבקר המדינה, לשעבר ראש אגף כוח אדם במשטרה, וגם מי שהיה מפקד היחבל. ואתה, בוא נתחיל קודם בנושא הזה, מכיר את אותו ניצב שהסתבך לכאורה בעבירות מין, היית מפקדו. ראשית אני רוצה לומר שאני, הרעיון היה לגבי הדוח שפורסם אתמול, אבל אכן, כן, אני מכיר את הקצין. מבחינתי זו הייתה הפתעה, אם אתה חושב, אתה לא חושב דווקא בכיוון של הקצין. אני לא רוצה להרחיב יותר מדי. אני מצר על כך, אני ניזונתי מהתקשורת למעשה, אני מאחל לו בהצלחה. אני מצר בכלל גם על הארגון, ואני חושב שאסור לנו לראות את העניין הזה באופן ספציפי או בכלל בזווית צרה. צריך לראות את המשטרה בכללותה, את המשטרה ששוטריה, לוחמי מגע ומתנדבים משקיעים ימים, לילות כימים, בתקופה לא פשוטה, ואני מציע שבזה נסיים את העניין. טוב, בוא נעבור לדוח שמבקר המדינה מפרסם אתמול בנושא הרשויות המקומיות. בוא תפרט לך מה הדברים החמורים שם בדוח שאתם גיליתם. אכן, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אני התראיינתי אצלכם לפני מספר שבועות בנושא של נתיבי ישראל. לא שוכחים את הרעיון האלמותי ההוא. ושם דיברתי על כך שבתקופה הקרובה התפרסמו דוחות מעניינים שעוסקים בעבירות על תואר המידות ובשחיתות, ובלכאורה גם אולי עבירות פליליות. וכשאתה בא ואתה מסתכל, אז לדוח הזה יש חלק מאוד מאוד משמעותי. כשאתה מסתכל ואתה קורא גם בין השורות בתוך הדוח הזה, ואתה רואה את התנהלותן של רשויות מקומיות, ואני אתן כמה דוגמאות, לא רק הרשויות עצמן, גם דוגמה אחת זה הוועדה האזורית לתכנון ובנייה שומרון, שנמצאת באזור זיכרון, כפר פורדיס, ג'סר א-זרקא, ואתה רואה התנהלות של אכיפה בררנית בתחום המועצה בזיכרון יעקב, ואתה רואה ש ראש מועצת פורדיס אוכף, זאת אומרת, הוא לא נוקט בעבירות בנייה של ראש המועצה עצמו, הוועדה, אבל מנגד היא אוכפת עבירות של אחרים. אתה רואה שראש מועצת ג'סר א-זרקא, רק כשהוא מסיים את תפקידו, מתחילים בפעולות אכיפה לגבי בנייה לא חוקית. אתה רואה את הנושא של העסקת יועצים ברשויות, במיליונים, בעשרות מיליונים, ללא מכרזים, ללא עבודה מסודרת. זה לא פלילי כל מה שאתה אומר? חלקם, כשאני בא ומסתכל, זה מריח שחיתות, אדם שלא אוכף חוק רק כאשר הוא עוזב את התפקיד פתאום, כלומר, זה... אז אכן, שיהיה ברור שהדוח הזה כמובן עובר גם בחלקו. קודם כל, היועץ המשפטי לממשלה מקבל את הדוח הזה, הוא קורא אותו, המשטרה קוראת אותו. אני יכול לבוא ולומר שבחלק מהדוחות אני נמצא בקשר מאוד ישיר עם המשטרה, ואנחנו מעבירים להם תוך כדי, במידה ולהם יש חקירה או לנו יש... במקרה הספציפי הזה יש איזו מועצה או רשות מקומית שהעניין שלה כן יועבר לחקירת משטרה, מה שאתה מבין? על הערכתי, כמו שאני מכיר את זה, ונקודת המבט שלי ותפקידיי הקודמים, אז הסיפור של המועצה המקומית בית ג'אן, ששם המועצה קונה, רוכשת מבנה ששייך למהנדס המועצה בלי שהיא מקבלת את כל ההיתרים והאישורים, ושהמבנה עצמו הוא בחריגות בנייה, והמהנדס פועל בניגוד עניינים. וגם שיתוף פעולה של מנהל מחוז חיפה והצפון של אגף שומת מקרקעין במשרד המשפטים, שמתרשל בתפקידו. ואתה רואה גם את ההתנהלות של המהנדס, זה יגיע למשטרה, זה לא יכול להסתיים בנקודה הזו. אבל בכלל, אולי הערה אחת, בכלל כשאתה מסתכל על כל הדוח הזה, אתה רואה את אי-אכיפת חוקים קיימים. אתה רואה, יש חוק חובת המכרזים, יש תקנות המכרזים, יש את אותם דברים שאתה חייב לקיים אותם ולעשות אותם על פי חוק. ואתה רואה איך מוצאים כל מיני דרכים, פעם אחת לא לפעול, ופעם שנייה אולי למצוא גם את הדרך החוקית איך לא לקיים את חוק חובת המכרזים
ולא לפרסם מכרזים פומביים וללכת על זוכה, על זוכה יחיד שיש לו איזה סוג של מומחיות ואתה הולך על פטור ממכרז. אני מבין שהעיר סדרות אמנם לא מופיעה בדוח, אבל יש לך כמה דברים מעניינים לספר. העיר סדרות היא אכן עדיין לא מופיעה בדוח, אבל העיר סדרות רק לפני יומיים מבקר המדינה נתן שני, זאת אומרת נתן למעשה לאחד, אבל לקודם הוא כבר נתן לראש אגף שפע, הוא נתן כבר צו הגנה, ושלשום הוא נתן... רגע, צו הגנה כמעט, כי הוא מעיד נגד ראש העיר? כי הוא, לא, הנושא שלה הוא כי הוא חשף שחיתות שקורית בעירייה, וגם גזבר העירייה שקיבל לפני יומיים צו הגנה, הוא זומן לשימוע כדי לסיים איתו את הקשר, במבקר המדינה מצא שאכן האיש מסר או חשף שחיתות, כולל גם במשטרה, אני לא נכנס... לא, אבל אותו גזבר, אותו גזבר, עמיחי שי, מעיד בין השאר גם נגד ראש העיר סדרות? גזבר, גזבר הרשות מסר עדויות במשטרת ישראל, משטרת ישראל מנהלת שם חקירה, את פרטי המדויקים אני לא רוצה ואני גם לא אכנס וגם לא נכון לעסוק בזה, אבל כן יש התנהלות, אלה דוגמאות, גם הדוח של אתמול, גם הנושא של עיריית סדרות, אלה דוגמאות של תהליכים לא בריאים שקורים בתוך רשויות המקומיות, וככל שאתה מתרחק... טוב, אמרת מילה שהאוזניים שלי, לסיים את הקשר עם הגזבר, זה נגמר החוזר או לפטר? לא, זה לסמן אותו לשימוע לקראת פיתורים, כן. של ראש העיר. זה ראש העיר, העירייה, כן. פעם אמרו, לא תחסום שור בדישו, מי אמר את זה? יש פה, לא חנן. אשכול לשמורת. אבל אתה יודע, מיכל... שהשברים צועדים, אל תעצרו אותם, במובן ש... כן, אבל כשאתה מסתכל, אנחנו עומדים לקראת פרסום דוח, אני לא רוצה להתחייב לגבי מועד, אבל מינויים פוליטיים ברשויות. רגע, אז אני רוצה לשאול אותך על משהו נוסף. חנן קריסטל כבר יושב כאן. הוא הפרשן הפוליטי, הוא מחפש את הזווית הפוליטית, ואני מבינה ש... אמרתי בשביל, אמרתי לבוא. אני אומרת לך תמיד לבוא. ואני מבינה, מיכי שי, שבקרוב צפוי להתפרסם דוח בעניין הפריימריז האחרון, ויש בו דמויות ונושאים מאוד מעניינים. מה אתה רוצה לספר? בעניין הזה דוח הפריימריז אמור להתפרסם, הוא עדיין לא הוגש, ולכן אנחנו מנועים כמובן מלדבר על פרטים שבתוך הדוח. הדבר היחידי שאני יכול לומר שמבחינה זו יהיה מעניין, זאת אומרת... עד כמה יהיה מעניין? זה מה שאנחנו עושים כאן. אני רוצה לדעת מי הכוכבים. לא, זה חקים, שרים, מה עוצמת הגולים? אתם תאלצו להמתין כמו כולם. לא כולם, למשל, ישראל ביתנו לא מודאגת, אין שם פריימריז, לפיד לא מודאג, אין פריימריז, אצל החרד, אצל ציפי לבני אין פריימריז. שעס גם אין. אין שעס, אז זה לא כולם. טוב, אתה הפרשן, אני... רגע, אבל אתה יודע מה, אני אשאל אותך את זה אחרת. בעניין הדוח על הפריימריז, יש שם גם עבירות שהן מפתיעות ואולי יותר פליליות מאחרות ויגיעו גם לחקירת משטרה של נינשא מהפוליטיקאים שמופיעים שם? הדבר היחידי שאני יכול להגיד שכל דוח למעשה נקרא בעיניים גם בזוויות אחרות, לא רק בזוויות של ביקורת המדינה. ואני מאמין שמישהו יקרא אותו וימצא שם נקודות. זה משפטי אתה מקבל לפי 14 ג' גם, ברור, כן. אוקיי. טוב, אי אפשר שלא לשאול, אם כבר יש לנו פה נציגות בחירה של מבקר המדינה, על פרשת ביבי טורס, שלפי הדיווחים יש פינג פונג בין המבקר, שפירה, לבין ויינשטיין, איפה זה עומד? פינג פונג זה שאחד זורק את השני? בדיוק. אני חושב שהסימבוליקה הזו היא פשוט לא נכונה, משום שמשרד מבקר המדינה וחנן קריסטל התייחס לזה בנושא של 14 ג' כאשר אנחנו עולים על ממצאים שיש בהם חשש למעשה פלילי, אנחנו חייבים על פי חוק להעביר אותם ליועץ המשפטי. אז עם כל האמירות האלה, אני מחויב, אני, משרד מבקר המדינה, מחויב להעביר את זה לעיונו. אז זה נכון שפעם אחת הלך וחזר חזרה למשרד מבקר המדינה, ואנחנו נכנסנו עוד פעם לבדיקה,
בתוך כדי הבדיקה עלינו על דברים נוספים, בשיג ושיח בינינו לבין היועץ המשפטי, ביקשו חזרה חלק מהחומרים, וחלק מהחומרים הוא עברו. מבחינתנו הדוח כרגע נמצא לפני סיום, ממתינים לתשובה... סיום ש... אצל המבקר? מבחינתנו, רגע. אצל היועץ או אצלכם? רגע. מבחינתנו הדוח נמצא לקראת סיום אצלנו, אנחנו ממתינים לתשובת ראש הממשלה שהוא קיבל דחייה. הדבר הנוסף זה שחומרים מסוימים שמופיעים אצלנו בדוח ונמצאים אצל המבקר, היועץ המשפטי לממשלה צריך להגיד את דברו. היועץ המשפטי יגיד את דברו, אנחנו נפעל בעצם. החדש או הישן? שאלה טובה, חנן. מי שיהיה באותו זמן. לא, השאלה הזאת גם יש לה משמעות אחרת. האם יערך עוד זמן עד שתהיה תשובה של היועץ המשפטי לממשלה? לזה חנן מכוון לדעתי. תראי, אנחנו הרי פועלים במסגרת חוקית, ואם נקבל תשובה שאנחנו לא יכולים את החומרים האלה שנמצאים בדוח לפרסם, כי זה נמצא בטיפול גורם אחר, אז כמובן שאנחנו מחויבים לחוק, ואף אחד מאיתנו לא הולך לשבש אם זה חקירק או כל בדיקה שנעשית. אבל ברשותכם... מה עם המינויים הפוליטיים של השרה מירי רגב? זה גם משהו שאתם בודקים. אנחנו אכן נמצאים בתהליך של בדיקה של המינויים הפוליטיים. אני יכול להגיד שהיומה נמצא אצלנו, ואנחנו בודקים את כל... את כל המכלול הזה, אין לנו כרגע להגיד שום דבר מעבר לזה שאנחנו... זה לקראת סיום? לא, אנחנו עושים את עבודתנו נאמנה ובודקים את כל הזוויות כדי שחלילה וחס לא ניפול ב... טוב, סגרנו רעיון אחרי שזה מפורסם. עכשיו, לא, אני דווקא, אני רוצה כן לבקש את זה. אני חושב שגם ה... ההזדמנות הזו מבחינתי היא מאוד טובה. לפני כשבוע וחצי משרד מבקר המדינה חתם על מזכר הבנות עם הרשות להגנה על עדים. כשאנחנו מדברים על צו הגנה, כשאנחנו מדברים על מתן הגנה לחושפי שחיתויות או טיפול בחושפי שחיתויות, חלק מהתהליך שעבר משרד מבקר המדינה והחתימה על מזכר הבנות שרשות להגנה על עדים תטפל בחושפי שחיתויות, אני חושב שזה עליית מדרגה מבחינת היכולת של משרד מבקר המדינה לקבל אינפורמציה מאנשים שנמצאים בנקודות כאלה ואחרות בשירות הציבורי ומעוניינים לחשוף, אבל הם חוששים. עצם זה שהרשות להגנה על עדים שבראשה עומד ניצב בדימוס אבי בן חמו. איש רציני ביותר, צריך לומר. איש רציני ביותר וקואופרטיבי ביותר, ואני חושב שכל פעולותיו הם רק לטובת אכיפת החוק ולטובת האזרחים, אזרחי המדינה. אני חושב שבשיתוף הפעולה הזה אנחנו באמת עולים מדרגה, ואני מקווה שהתוצאות מבחינת משרד מבקר המדינה ודוחותיו ולטובת עם ישראל רק איסור פרי. תודה. אנחנו נשוחח שוב עם דוח הפריימריז הקרב ובא. מוכנים גם לדבר עם מבקר המדינה אם הוא מתעקש. כל טוב לכם. שום מה זה לא קורה. תודה, מיכה ישי. תודה, מיכה ישי, עוד לתפקידים מיוחדים במשרד מבקר המדינה. תודה. הפרסומת. תמיד חשבתי שגם וגם זו המצאה של גברים. בינינו זה גאוני. גם חבר'ה